בוקר טוב למסלול והגיטה, מה שלומכם? אני היום ברוך השם בערב חוגג בר מצווה לבן שלנו בבית פה בחצר, אז לצערי לא יכול לעשות שיעור היום, אבל שולח לכם הקלטה כפי שהבטחתי על שלושת התוספותים שאני מבקש שניתן עליהם את הדעת לקראת הבחינה ובלימוד שלנו. אז אנחנו נעבור בעצם לתוספותים שמופיעים בדף ב' עמוד ב'. אתם יכולים לראות את זה פה, אנחנו מדברים על שלושה תוספותים. אנחנו מדברים על אי תנא מציאה, אנחנו מדברים על תוספות דליכזי זוזי מימן הקת, ואנחנו גם מדברים על תוספות דררא דממונא שדיברנו כבר בסוף שבוע שעבר, שזה בעצם הדיבור מתחיל לזה, היכא דאיכא, דררא דממונא. אז רק חשוב לי להגיד שני דברים. דבר ראשון, אני לא מצפה עכשיו שנעבור על כל התוספות, אני גם אגע בנקודות שאמרתי בעל פה בשיעור, כלומר אני אלקוט מתוך השיעור הזה, בעצם מתוך התוספות הזה בעצם את הנקודות המרכזיות, ואותם אני גם מבקש שזה יהיה חרוט על לוח לבכם מה שנקרא, זה דבר ראשון. דבר שני, חשוב להגיד שהנקודה המרכזית שאני מזהה פה בעמוד הזה, זה בעיקר התוספותים שהם חולקים על רש"י, ואותם אנחנו נראה שזה בעיקר הנקודה שמופיעה שם. אז בואו נלך שנייה על אי תנא מציאה, אני מזכיר שזה הצריכה, שהגמרא בעצם דיברה עליה, למה צריך גם את אני מצאתיה וגם את כולה שלי. אני מדלג לאמצע התוספות, שכתוב פה בעצם את הדבר הזה. אומר התוספות באמצע התוספות, והיכא שוודאי אינו סבור לומר אמת, כגון דקתיים כל אחד אני הרגתיה, שאחד מהם טוען שקר במזיד, או כגון שניים אדוקים בשטר דלקמן, כמו שנראה בדף ז עמוד א', התם פשיטא דיחלוקו בשבועה, ועל ידי שבועה ודאי יפרוש. למה? דחשיד הממונא לא חשיד השבועתא. בעצם התוספות הזה חולק מהותית על הרש"י שראינו בדף ב' עמוד א'. אם אני אעבור שנייה לדף ב' עמוד א', אתם תראו שאתם תזכרו שברש"י התחתון בקצה העמוד, אתם רואים במקח וממכר, שבעצם העמדנו את הסוגיה על שתי אפשרויות, אז רש"י אמר שבמקרה שבו אחד אומר, תסתכלו פה, אבל זה אומר אני הרגתיה, וזה אומר אני הרגתיה, כלומר שני האנשים טוענים שהם הרגו את הבגד, לא הרגו לרצוח, אלא הרגו באלף, תפרו את הבגד, אז זה ודאי שאחד מהם ישקר, כי לא יכול להיות ששניים תפרו את אותו בגד ביחד. אז רש"י אומר במקרה כזה שבו אחד היה אומר אני הרגתיה וזה אומר אני הרגתיה, רש"י פוסק לא יחלוקו, דוודאי חד מיני הוא רמיו, כלומר ודאי שאחד מהם הוא רמאי, אז אם אני אחלוק אני בעצם חיזקתי את השקרנים. אז מה הדין אומר רש"י? תהא מונחת עד שיבוא אליהו, כלומר בית הדין מה שנקרא מקפיא מצב, לוקח את זה אליו עד שיבוא אליהו, ובעצם אנחנו מעדיפים לא לפסוק שקר או לא לגרום לשקר, אומר רש"י, ויהיה מונחת שיבוא אליהו. לעומת זאת תוספות אצלנו, וזו הנקודה המרכזית שאותה אני רוצה שתזכרו מהתוספות הזה, תוספות אצלנו אומר, הנה אתם רואים גם פה, כל אחד אומר אני הרגתיה וכולי, וזה גם מקרה דומה ששניים אדוקים בשטר, אני לא מרחיב על זה עכשיו, שם אומר התוספות פשיטא שיחלוקו בשבועה. כלומר, תוספות חולק פה מהותית על רש"י, בשונה מזה שרש"י אמר יהיה מונחת שיבוא אליהו, תוספות אומר יחלוקו בשבועה. ופה הוא אומר למה? זה על ידי השבועה ודאי יפרוש. כלומר, תוספות מבין שהשימוש בשבועה הוא כאמצעי לחץ ומנוף, לגרום, גם אם יש לי שקרן מולי, ואני אומר שלא יכול להיות ששני אחד מהם לא דובר אמת, ודאי שאחד מהם שקרן, בכל זאת אני אגיד לו תשבו, מתוך הבנה שהוא ישמע את המילה שבועה, הוא ילך אחורה הרמאי הזה, ואז אני יודע שהוא הרמאי. למה אומר התוספות? כי אדם שחשוד על הממון, כלומר שחשוד שהוא שקרן והוא גנב את הממון, הוא לא כל כך חשוד על זה שהוא יישבע גם לשקר. ואז בעצם מה אנחנו רואים פה? מחלוקת תהומית בין רש"י ותוספות. ואולי אפשר להגיד שבעצם רש"י אומר, לא יישבו, נכון, יחלקו שם בצד שיבוא אליהו, ואולי גם לא נגלה את כל האמת, אבל לפחות לא נגרום למישהו לשקר. תוספות אומר, אני מוכן להגיד להם תשבו, אני מסתכן בזה,
שאולי מישהו אפילו יישבע לשקר, אבל אני לא חושב שהוא יישבע לשקר, אני חושב שהוא ילך אחורה, ולו בשביל שבעצם הוא ייסוג אחורה. כלומר, זה המחלוקת התאומית, וזה הנקודה המרכזית של תוספות איתן המציאה, זה מה שאני מבקש גם שנכיר בתוספות הזה. תוספות הבא, ולכזי זוזי ממה נקט. אם אתם זוכרים, הגמרא שאלה כבר, מה אתה מסתבך במקח חומים קר, מי שילם, בואו ניכנס לגמרא, ולכזי זוזי ממה נקט. עונה, שואלת הגמרא, לך למוכר. שאלת המוכר, מי מתוך השניים שהיו לידך, שילמו לך. וממילא, ברגע שתגיד לנו, אנחנו נקבל את דעתך ונגיד, אוקיי, הבן אדם הזה הוא שילם לך והוא נאמן וזה החפץ שלו. אומר רש"י, ולכזי זוזי ממה נקט, אני מזכיר פה את רש"י מצד שמאל, והעמקנו בו הרבה, וצריך לדעת אותו טוב. אומר רש"י, אני מבין את הגמרא, מצד שמאל, נשאל את המוכר ממי קיבל דמי, דתניא בקידושי, נאמן בעל המקח, כלומר לא מכרתי, ולזה לא מכרתי. רש"י מביא לנו סוגיה בדף ע"ג עמוד ב' בקידושין, שמסביר שבעצם, הוא מבין את שאלת הגמרא, בוא נשאל את בעל הבית, בעל המוכר של החנות, הרי ראינו כבר בקידושין שהוא נאמן, אז אומר רש"י, זה נכון, אנחנו מבינים שרק אם המוכר, מה שנקרא, אחז בחפץ, אז הוא נאמן, ואצלנו לא יהיה נאמן, כי שניים מוחזים בטלית. ואז רש"י אומר, בשלב הזה יכול להיות שרק אחד נתן כסף, ורש"י יגיד שהוא כן נאמן, למה? כי רק כששניהם נותנים את הכסף, אז הוא לא יהיה נאמן. זה מה שרש"י רצה להגיד, את הבנת שאלת הגמרא. כלומר, איך הגמרא בכלל הביאה את התובנה הזאת שאפשר לשאול את המוכר. רש"י אומר, טוב, זה לא כמו בקידושין, כי בקידושין ראינו שמתי האדם נאמן, רק מתי שיש עד אחד, ופה שיש אדם אחד שמחזיק בחפץ, אבל פה שיש שניים, היה מקום להגיד שלא, אומר רש"י, לא אפשר לשאול, בוא נגיד שבשלב הזה, רק אחד שנתן, אז הוא יהיה נאמן. אומר התוספות מביא את כל הרש"י הזה, אתם רואים פרש רש"י וכו', נשאל המוכר, הוא מביא את הכל, ואז אני יורד לסוף התוספות, או בעצם תוספות בחלק הראשון שלו מצטט את רש"י, אז כדי להבין את תוספות צריך להבין טוב את רש"י, לכן תלמדו, אבל תוספות אומר את הדבר הבא. תוספות אומר, רש"י, למה אתה מסתבך? למה אתה בא ואתה אומר, עזוב, נאמנות של עד אחד, כן נאמנות של עד אחד, עזוב. תמיד הנאמנות של המוכר, אומנם מסבכת אותנו, אם הוא נאמן להגיד ממי הוא קיבל או לא, עיין ערך קידושין, עיין ערך רש"י והכל, הכל טוב ויפה, אומר תוספות, אבל למה נסתבך? בוא נגיד שהמוכר יחייב את מישהו בנאמנות שלו, יכול להעיד, אני זוכר שהוא אמר ככה, גם אם הוא לא נאמן לקחת ממנו את החפץ, אבל אולי הוא נאמן לחייב אותו בשבועה, שואל את תוספות. הוא אומר, יכול להיות שבעצם כל המהלך הזה יכול להיפטר, על ידי זה שאנחנו נחייב את אחד מהקונים להישבע שבועה דאורייתא, שהוא לקח או לא לקח את הדבר הזה. ואז אתה בעצם בא ואתה אומר שנגמר כל הסיפור, וזה בעצם המחלוקת שלו עם תוספות, עם רש"י, סליחה. רש"י בעצם אומר, למה אתה, תוספות אומר על רש"י, למה אתה מסתבך עם נאמנות של המוכר או לא? הוא יהיה נאמן, אומר תוספות, לחייב אותו שבועת דאורייתא, זה המחלוקת ביניהם. כלומר, רש"י אומר, ההבנה היא שהשלב הזה של הגמרא הוא נאמן כדי להגיד עליו בשלב הזה שרק אחד נתן את הכסף, לא השניים, הוא יהיה נאמן אבל כל עוד הוא לא יהיה נאמן, אומר תוספות, לא, הוא גם יכול להיות נאמן ולהשביע אותו, את אחד הקונים, שבועת דאורייתא. זה מחלוקת שנייה בינו לבין רש"י. תוספות השלישי, וזה התוספות שככה מתוק מדבש, הכל מתוק, אבל הדררא דממונא. דררא דממונא, אני מזכיר שראינו בשיטת סומכוס בגמרא, שיש את דבריו של רבא בר אבונה. רבא בר אבונה אמר, אפילו אם תגיד שסומכוס אומר, בברי וברי יחלוקו בלא שבועה, אצלנו למרות שזה ברי וברי, כי שניים אוחזים בטלית, שניהם טוענים טענת אמת, עדיין סומכוס יגיד לחוקרים בשבועה. למה? ענתה הגמרא, כי ליקא דררא דממונא, אין כאן דררא דממונא. פה אנחנו רואים מחלוקת רש"י ותוספות. רש"י הסביר שהמושג דררא דממונא, כמו שאתם רואים פה למטה, דררא דממונא, הכוונה היא חיסרון ממון. כלומר, איפה שאין חיסרון ממון, אני יכול להשביע.
כי בשונה מהמקרה ששם בבבא קמא, כשהשור שנגח את הפרה ונמצא הוא ברא בצידה, שם יש חיסרון ממון. אני לא יכול להשביע אותו. אם אני, לא משנה מה אני אעשה, אני פוגע במישהו, או בזה או בזה. אבל פה אומר רבא בר אבונה, בהבנת רש"י, הוא אומר, גם סומכוס יגיד שאפשר לחלוק פה בשבועה, מכיוון שאנחנו מבינים שיש פה מציאות שאין פה הפסד ממון. כי שניהם מצאו מציאה, שניהם אוחזים בטלית, לא משנה מה יקרה, כל אחד יש לו חצי, אז אני יכול להשביע. אומר התוספות, זה לא הכוונה להגדרת המושג דררא דממון. תוספות אומר, דררא דממון, תסתכלו איתי, פירוש שבלא טענותיהם יש ספק לבית דין, שיש לאחד תביעה על חברו בלא טענותם. כלומר, תוספות מבין שהמילה דררא דממונה, הכוונה היא שייכות לחפץ, שייכות למוסר, לדבר הזה שעליו אנחנו חולקים. במקרה של בבא קמא, שמה יש ספק בעצם המקרה, בעצם השייכות שלך, עוד לפני שאתה טוען משהו. סליחה, עוד לפני שאתה טוען משהו, אנחנו לא יודעים להגיד מה קרה. לא משנה מה תגיד, אנחנו לא יודעים להגיד מה קרה. במקרה, אנחנו לא יודעים אם הפרה או השור שנגח את הפרה. מה גרם לזה? לא משנה מה תטען. אז שמה, אני לא יכול, מה שנקרא, אומר, שם אני יכול להגיד, סליחה, שמה בדברי סומכוס, במקום שיש דררא דממונה, אז יחלוקו בלא שבועה. סליחה. ואצלנו, שאין דררא דממונה, כלומר, אין ספק במציאות, בשייכות, כשניכם שייכים לחפץ. האוחז בטלית הזה והאוחז בטלית הזה, שניכם שייכים לחפץ באותה רמה. אז מאיפה נוצר הספק? בטענה. ואני אומר זה ואני אומר זה. אז אומר בית הדין, אומר סומכוס, אני לא יודע מה לעשות, אז יחלוקו בשבועה. ולכן אומר התוספות, זה התוספות השלישי שחולק על רש"י אצלנו בדף, והוא בעצם אומר דררא דממונה שייכות, תוספות אומר, רש"י אומר, דררא דממונה חיסרון כיס. אם כן אני מסכם, שלושת התוספותים האלו, זה הנקודות המרכזיות, ומהותם זה שיש להם נקודה שהם חולקים בעצם בהבנה בדברי רש"י עצמו. בהצלחה רבה, עד כאן, אוהב את כולם.